אז מה שקרה באותו יום, היה יום חורפי, הרוח התנשבה בסביבות ה-20 קשר, היו גלים מאוד גבוהים. הלכתי לגלוש, במקרה יש לי גם גלשן גלים, אז נכנסתי למים, היה לי באותו זמן מצלמת גופרו, והתחלתי לגלוש בסביבות השעה, שעה וחצי. אחרי שאני גולש, פתאום אני שם לב במים, אני רואה משפחה שלמה ש... נכנסה למים משחות, כמו שאומרים, אבל הייתה ממש בעמק. איך שהגעתי אליהם, התחלתי לשאול אותם אם צריכים עזרה, אם הכל בסדר, מה קורה איתם. עדיין לא הספקתי לשאול אותם מה קורה, וכבר הילד הקטן התחיל לצעוק לי, הצילו, הצילו. באנגלית, help me, help me. הסתכלתי עליו וכבר ישר עזבתי את הגלשן, קפצתי למים, קלטתי מה קורה שם, מי נמצא בתוך המים, היה שם אבא, סבתא ושתי ילדים מאוד קטנים. ישר זרקתי את הגלשן לכיוון של הסבתא, ואז באתי לגלוש לכיוון אחד הילדים. איך שאני רואה את הסבתא, ראיתי שהגיע גל ופשוט סחף לה את הגלשן באותו רגע שהיא תפסה אותו, אז החלטתי לגלוש אליה ולתפוס אותה. ממש התנתקתי מהכל, אפילו לא שמתי לב שהמצלמה עליי, הכל עובד, לא שמתי לב מה קרה. ישר קפצתי לכיוונה, התחלתי לשחות אליה, תפסתי אותה, אמרתי לה פשוט איך לתפוס אותי מאחורה, כי הם ישר תפסו לי את הבר, וזה מאוד מסוכן העניין הזה, כי אני צריך להגיד בן אדם היחיד שצריך לשלוט בבר, וברגע שמישהו נוגע בו, במיוחד שבן אדם שהוא מאוד בלחץ, והוא צועק, והוא נחרד, והוא לא יודע מה קורה איתו, זה יכול להשפיע עליך בעניין הקיץ, ואנחנו פשוט יכולים לגבוה שתינו. אז תפס אותה ממש חזק מידיים, נתתי לה לתפוס לי את הצוואר והוצאתי אותה לכיוון החוף. איך שאני מוצא אותה לכיוון החוף, אני מסתכל על שאר המשפחה, רואה שהכל בסדר איתם, ואני ממשיך לקחת אותה לחוף, הורדתי אותה בחוף והתחלתי לחזור חזרה לכיוון המשפחה, לראות שהכל בסדר איתם ולנסות להוציא אותם גם. אחרי שהגעתי אליהם, תפסתי את הילד הקטן וגם אותו ניסיתי להחזיר לחוף, היה איתו קצת בעיה. הוא ישר תפס את הבר בשתי הידיים. ברגע שבן אדם בלחץ והוא בפאניקה והוא לא יודע מה קורה איתו, אז הוא לא שומע והוא לא מבין מה מדברים איתו, והוא פשוט נאחז בדבר הראשון שהוא רואה. והדבר הראשון זה היה הבר, שהוא פשוט לא הרפא ממנו, אז לא היה לי ברירה אלא לסחוב אותו דרך הבר. פשוט הוצאתי אותו ככה הוצאתי אותו החוצה, ואיך שאני הוצאתי אותו החוצה נכנסתי עוד פעם בשביל לראות מה קורה עם האבא והילדה, וראיתי כבר שהם הסתדרו ועזרתי להם רק בשביל לראות שהכל בסדר, ליוויתי אותם לחוף.